לי, נתנו לי השראה, אני לא אספר את כל הסיפור, אבל מופיע בחוברת בני עקיבא מאותנו, וזה פרק מיומן שנקרא החבורה החליטה, והכוכבים שלה זה רחל וישראל ונורית, והמצאתי כל מיני שמות שחשבתי שהצטרפו למשפחה, אבל זהו, אז יש את זה. זהו? לא, זה ארוך, אבל הכנתי משהו במיוחד לערב. לאחל לי היקרה. קצר חמישה עמודים. בלבד. לא, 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 זה לא. אין קוראים בת, אלא לבת 40 שנה. כך שנינו במדרש רות. אז הנה רחלי זכית באתרה, שנוסיף לה שם תואר לחייה, רחלי בת החיל. 40 שנה לא יאומן. זה אתה יפפייה שנולדה, שאני הייתי משתגעת מכל תג ותג שעמתה. והנה גדולה גדולה, הם הבנים שמחה, הללויה. רחלי, כוכבת ימי בחרותי רווקותי, באנו לחגוג ולסמן על ציר את ימי שנותייך, להעיר ולהכיר ולנו להזכיר, שכל יום הוא מתנה משמיים, הוא משמיים מתנה, אותה צריך לרכוש בהבנת העיתים באהבה. אז מה אנו מבינים ב-40? 40 הוא מושג הקשור ביצירה. כך למדנו על 40 יום לפני יצירת הוולד, בת קול יוצאת. בת הקול הזו כבר מרמזת לבאות, לוחשת את משך זמן היצירה העתידה, או קובעת שייתכן שינוי מהותי בדבר הדומה ליצירה. 40 שנה הוא זמן הבשלות לאתגרים חדשים. כאן נלמד, ויהי יצחק בן 40 שנה בקחתו את רבקה. או זמן מיוחד לשקט, ותשקוט הארץ 40 שנה. די למהומות ולריגושים מיותרים, וגם זמן למלכות כמשך מלכות דוד 40 שנה. עין טובה בתרומה, 1 מ-40. 40 הוא מספר הסבל המקסימלי. 40 ילקנו, לא יוסיף. ו-40 הוא הזמן שמעבר לו אי אפשר להתקיים בלי מזון ומים. כך היה בהר. 40 הוא מספר מסכם בלי הרבה פרטים. 40 שנה עקוד בדור. בנאום הפתיחה לספר דברים משה אומר, ויהי ב-40 שנה באשתי עשר חודש באחד לחודש. והימים אשר הלכנו מקדש ברנע עד אשר עברנו את נחל זרת 38 שנים. הרבה דברים קרו במשך התקופה, תקופת ההתהוות של עם במדבר. אך כל התקופה משילוח המרגלים עד ערב הכניסה לארץ ישראל,